צהריים טובים, אני רוצה היום לסיים את הנושא האחרון שלנו לסמסטר, לקורס הזה. אני אתחיל לסיים אותו, ואחר כך אני רוצה גם לעשות איזשהו סיכום של כל מה שהיה לנו הסמסטר, קצת ככה לעשות איתכם מעבר, שתראו מה היה לנו, ולדבר על המבחן העתיד לבוא, אבל להגיע לשם. אני מזכירה לכם שאנחנו בנושא של השפעה חברתית, קונפורמיות וציות, שזה בעצם היה המשך ישיר של עמדות, שדיברנו על עמדות, ואיך בעצם יחיד יכול להשפיע על אחרים, ואיך אפשר לשנות עמדות, דרך עמדות ספציפיות של, בארגון. ובשבוע שעבר הצגתי לכם את המודל של קלמן של השפעה חברתית, ששם בעצם דיברנו על זה שארגון, אם הוא רוצה להשפיע על העובדים שלו, יש שלושה תהליכים שהוא יכול לעשות, שבאמצעותם הוא יכול להשפיע על היחיד, הוא יכול לבחור באחד, הוא יכול לעשות שילוב ביניהם. מישהו זוכר מה היו השלושה תהליכים האלה? התרצות, הזדהות והפנמה. נכון, אוקיי. הפנמה זה קוגניטיבי, הזדהות זה חברתי, והתרצות הגישה ההתנהגותית, נכון. זאת אומרת, כל אחד מהתהליכים האלה יש לו מקביל בגישות הלמידה, ובעצם אם אני רוצה להשפיע על היחיד, אני יכולה להשתמש בכל אחת מהגישות האלה, ואני עושה את זה באמצעות תהליכי למידה שאנחנו כבר מכירים ויודעים. זה היה לנושא ההשפעה החברתית. הגדרנו קונפורמיות. איך מגדירים קונפורמיות? אתם זוכרים? מה זה קונפורמיות? שינוי בהתנהגות. לחץ חברתי. זאת אומרת, בעוד שבהשפעה חברתית דיברנו על השפעה שקורית כתוצאה מכוונת שהיחיד משפיע על היחיד, על מישהו אחר, בקונפורמיות אנחנו מדברים על השפעה של של קבוצה על היחיד. וכשאנחנו מדברים על קונפורמיות, אנחנו למעשה מדברים על איזושהי תופעה שהיא הרבה יותר נפוצה ממה שאנחנו חושבים, ואנחנו מדברים על זה שאנחנו כבני אדם נתונים כל הזמן ללחץ קבוצתי שמופעל עלינו, בצורה מודעת או לא, בצורה אמיתית או לא. יש לנו איזושהי תחושה שברגע שאנחנו נמצאים בקבוצה, גם אם הקבוצה נמצאת, אוקיי, עכשיו אנחנו נמצאים בתוך קבוצה, אבל גם אם הקבוצה היא קבוצה וירטואלית, מצופה מאיתנו לכל מיני התנהגויות, וכתוצאה מזה אנחנו מתנהגים בהתאם לציפיות האלה. וזו התנהגות קונפורמית, זאת אומרת, התופעה שבה יחיד מתנהג בהתאם ללחץ קבוצתי אמיתי או מדומה, זה קונפורמיות. ולמה אנחנו מתנהגים בהתנהגות קונפורמיסטית? מה משפיע עלינו? למה אנחנו עושים את זה? חברה. מה זאת אומרת חברה? למה אנחנו כיצורים אינדיבידואליסטים, דעתנים, עם אופי משל עצמנו, נתונים ללחץ קבוצתי, להתנהגות קונפורמית, עוד יותר ממה שמצופה? אנחנו רוצים להשתלב. זאת אומרת, אנחנו חושבים שבעצם אנחנו רוצים להיות חלק מהקבוצה, כל קבוצה. ומה עוד גורם לנו להתנהגות קונפורמית? או הרצון להיות, לזכות בהכרה חברתית של הקבוצה, או מה עוד גורם לנו להתנהג בהתנהגות קונפורמית? מה אנחנו חושבים שיש לקבוצה? אולי להיות שונים מאחר. לא להיות שונים מאחר זה גם, זה אותו היבט של אני רוצה להשתייך לקבוצה על בסיס החברי יותר, אוקיי? ומה... נכון. זה הכל למעשה נקרא השפעה חברתית נורמטיבית, אוקיי? אני מזכירה לכם שלמעשה אני מושפעת מהקבוצה, אני מתנהגת בהתנהגות קונפורמית, כי אני חוששת מדחייה מאחרים, ואני רוצה להיות מקובלת על ידי הקבוצה, ואני רוצה להתנהג להיות אחת מהחבר'ה, אז אני מתנהגת בהתנהגות קונפורמיסטית. אבל יש לנו עוד צורה שבגללה אנחנו מתנהגים בהתנהגות של קונפורמיות, אנחנו נוטים לקונפורמיות כי אנחנו נוטים לחשוב שלקבוצה יש את המידע שלנו אין. אוקיי? אני מזכירה לכם את אותה סיטואציה של, נתתי לכם עם הפותרים תרגיל שיעורי בית במתמטיקה, ופתאום אני רואה שכולם פתרו את התרגיל אחרת, אז אני משנה את הפתרון כי מרגיש לי שלקבוצה יש את המידע שלי אין, או שאנחנו נוחתים באיזה שדה תעופה בחול, ואנחנו לא יודעים לאיפה הולכים, כולם הולכים לאיזשהו מקום, אז אנחנו הולכים אחריהם כי אנחנו מרגישים
להם יש את המידע. אז הטענה היא שבעצם, שוב, למרות שכל אחד מאיתנו, אנשים אינדיבידואליסטים עם דעות ואופים של עצמנו, אנחנו נוטים להתנהגות קונפורמית הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים, או כתוצאה לרצות להיות מקובלים בתוך החברה, או כתוצאה מזה שאנחנו חושבים שלקבוצה יש את המידע. ומה שמפתיע, שבעצם הנושא של ההשפעה החברתית הנורמטיבית, הרצון להשתייך לקבוצה, מסתבר שזה כל קבוצה, גם קבוצה שהיא זרה לנו, גם קבוצה שאנחנו לא כל כך מכירים אותה, אנחנו איכשהו נוטים להתנהגות הקונפורמית הזו. ומזה אני רוצה להגיע לניסוי של אש, שהוא מוכיח את הדבר הזה. יש פה מישהו שמכיר את הניסוי של אש? זה עם הצורות? זה לא צורות, זה קווים. אני אראה לכם עכשיו סרטון קצר שמתאר את זה. אוקיי? סרטון קצר כדי שיכניס אותנו לזה. זה צילום מהניסוי המקורי. The Ash experiment is one of psychology's oldest and most popular pieces of research. A volunteer is told that he's taking part in a visual perception test. What he doesn't know is that the other participants are actors, and he's the only person taking part in the real test, which is actually about group conformity. Please begin. The experiment you will be taking part in today involves the perception of line length. Your task will be simply to look at the line here on the left and indicate which of the three lines on the right is equal to it in length. So, for example, the actors have been told to match the wrong lines. The volunteer will be monitored to see if he gives the correct answer or if he goes along with the opinion of the group and gives the wrong answer. In the first test, the correct answer is 2. 1. Once again, the correct answer is 2. 3. The Ash experiment has been repeated many times, and the results have been supported again and again. We will conform to the group. Again, we're very social creatures. We're very much aware of what the people around us think. We want to be liked, we don't want to be seen to rock the boat, so we will go along with the group. Even if we don't believe what people are saying, we'll still go along. One. Group dynamics is one of the most powerful forces in human psychology. אוקיי, מה בעצם ראינו פה? אז זהו, שלפני שאתם מאשימים את ה... תדליק לנו את האור בחזרה. תודה, רון. בואי נגיד שחשבתי במהלך הניסוי שאם אני הייתי שם, לא היית עושה את זה. אז זה תגובה טבעית שלנו, כאילו לחשוב שלנו זה לא היה קורה. כי שוב, אנחנו נוטים לחשוב שאנחנו לא נוהגים בקונפורמיות, אבל כמו שאמרתי, זה הרבה הרבה יותר נפוץ ממה שאנחנו חושבים. ופה מה שלמעשה עשו, לקח 7 אנשים, כאשר 6 מהם היו משתפי פעולה, רק אחד הוא זה שהשתתף בניסוי, הושיבו אותם בחצי עיגול, הושיבו 6, כאילו אחד לפני הסוף, את זה שעליו הפעילו את המניפולציה, כביכול אמרו להם שזה מחקר שבא לבדוק את התפיסה שלהם, את היכולת הוויזואלית שלהם. איזה קו באותו אורך. בשני סבבים הראשונים כולם ענו על הקו הנכון. מהסבב השלישי, הקבוצה באופן גורף, נגיד פה בזה, איזה קו הוא כמו הוא זה? 2. אז אמרו 3. עכשיו אתם מבינים, מתחילת הסמסטר, מה היה התפקיד של 2? הייתה לו משימה. זה היה זה, אקדח במערכה הראשונה, יורה. אז הנה 2, הגיע לפה. אז הראשון אמר 3, והשני אמר 3, והשלישי אמר 3, והרביעי אמר 3, והחמישי עבר 3. הגיע הבן אדם שלנו, מה הוא יגיד עכשיו? מה הוא יענה? אוקיי, אתם רואים בעיניים שזה קו אחד נכון,
ואתם שומעים אחרים שאתם לא מכירים אותם ולא יודעים מי הם ומה הם, אומר משהו אחר. הנתונים היו מאוד מאוד מפתיעים, כי באמת מי חשב בכלל שאנשים יענו על סמך לחץ קבוצתי של אנשים אחרים שהם לא מכירים, ועוד על משהו שהוא ראייה. זאת אומרת, אלא אם כן אנחנו יודעים שיש לי, שהגיע זמני לעשות בדיקת ראייה, אין סיבה שאנחנו נחשוב אחרת על הקווים. אז הממצאים היו באמת מאוד מפתיעים. פה יש לכם את זה בזה. ב-12 מתוך 16 הסבבים, כל המשתת... זה, רגע. 75% מהנבדקים ענו תשובה שגויה ביותר ממחצית מצעדי הניסוי. זאת אומרת, האנשים שינו את התשובות שלהם לפי הלחץ הקבוצתי. הם נהגו בהתנהגות קונפורמית. כל פעם הכניסו, עשו שוב ושוב, כל פעם מספר 6 היה זה, היה זה שבדקו. אנשים שינו את התשובות שלהם, לעומת רק 25% שלא התנהגו בצורה קונפורמית, וענו כל הזמן, התעלמו לחלוטין ממה שהקבוצה אומרת. שזה נתון מאוד מאוד מפתיע, כי זה אומר שבעצם כל קבוצה יכולה להשפיע על יחיד, גם אם הקבוצה היא זרה לו, בטח ובטח אם הקבוצה היא מוכרת לו. ותחשבו, עכשיו אני לוקחת אתכם ישר לארגון, כמה זה קריטי, כי בארגון מורכב מאנשים. אוקיי, יש לנו מחלקות ויש לנו צוותים ויש לנו את הארגון כולו, ועכשיו למעשה עצם זה שהקבוצה, הארגון נוקט באיזושהי מדיניות או באיזשהו אופן, זה מיד משפיע על כל העובדים להתנהג ככה, אם הם מכירים, אם הם לא מכירים, ופה כן מכירים את העובדים, ואם אני עכשיו רוצה להשפיע או לקבל החלטות או לעשות איזשהו סיור מוחות על, לא יודעת מה, פיתוח אסטרטגיה ניהולית חדשה, או שינוי שיטות המחירה, מאוד מאוד קשה לי להתנתק מזה שיש צפי להתנהגות קונפורמית, והשאלה איך אני מתנתקת מהקונפורמיות הזאת, וזה למעשה היה אחד האתגרים שבאו לבדוק האם הקונפורמיות הזאת היא חוצה מהלכים, והאם היא לאורך זמן נמשכת, מה אפשר לעשות כדי להפסיק את זה, כדי שאנשים יהיו פחות קונפורמיים. אז קודם כל באו ושאלו את המשתתפים, למה? למה ענית? אתה ראית בעיניים קו אחד, וענית קו אחר, בגלל שאנשים ענו אחרת. אז אנשים ענו, ידעתי שאני אומר תשובה לא נכונה, אבל לא רציתי להיות שונה. שוב, שונה מאנשים שלא מכירים. תחשבו שוב כמה אתם עושים, מתנהגים ככה, מוצאים את עצמכם בכל מיני סיטואציות, ואתם לא מכירים את האנשים, לא מתנהגים אחרת. חשבתי שאולי אני טועה, לא ישנתי טוב, הראייה שלי נחשה לאחרונה, קורה לי שאני לא רואה דברים, כאילו אנשים התחילו לפקפק בראייה שלהם, השתכנעתי שזו התשובה הנכונה. קו ג' באמת נראה לי הכי דומה לקו המבחן. ואת אנשים עשו איזשהו תהליך של אפרופו הפנמה, שכנעו את עצמם, כן, דיסוננס קוגניטיבי, אם תראו עכשיו הכל מתקשר, כל הנושאים, זאת אומרת, אני לא אגיד לעצמי שאני נכנעתי ללחץ קבוצתי, אז אני מסביר לעצמי שבעצם אני חשבתי שזה אותו אורך של קו. והנושא הזה הוא באמת מאוד מאוד מהותי, כי אתם רואים לפי התשובות שאנשים ענו תשובות אחרות בגלל לחץ קבוצתי, ולעיתים אף שכנעו את עצמם שזה מה שנכון, או שמשהו אצלם לא בסדר. יש גם כאלה שכתבו, אמרו, ידעתי שאני עונה תשובה לא נכונה, אבל עדיין עניתי תשובה אחרת, זה מה ששמעו אותי. ואם אני עושה עכשיו שוב ישיבת צוות בארגון, איך אני נמנעת מהמצב הזה, איך אני מביאה את הארגון למצב הזה, שאנשים ירגישו חופשי להביע את הדעות שלהם ללא לחץ קבוצתי. ופה התחיל בעצם האתגר. אז ניסו לבדוק האם יש גורמים שמשפיעים, האם יש מצבים שבהם אנשים נוטים להיות יותר קונפורמיים מאנשים אחרים, או מצבים שבהם אנחנו יותר קונפורמיים ממצבים אחרים. מה נראה לכם? אתה יושב עם אנשים שאתה מכבד, ואנשים במעמד יותר גבוה ממך, בדרך כלל אתה יותר קונפורמיים. אוקיי, זאת אומרת סמכות, אנשים שאתה נותן להם כבוד, תיתן להיות יותר קונפורמי. למשל, איפה זה בתוך הסיטואציה הארגונית? מי זה האנשים האלה? אני חושב שבישיבת הנהלה ואתה עובד וסתם הכניסו אותך לישיבה בשביל לייצג את העובדים. כן. אז כל המנהלים חושבים בצורה מסוימת ואתה בתור עובד... מעולה. זאת אומרת, אם אתה נכנס לאיזושהי ישיבה ואתה הזוטר שם וכולם בכירים ועכשיו אתה
מצופה להגיד את דעתך, אבל אתה שומע שאנשים אומרים דעה אחרת, איך אתה תגיד? או ישיבות צוות כאלה שהבוס... אתה חדש בעבודה ואתה מנהל חדש. וכל המנהלים האחרים חושבים בצורה מסוימת ואתה חושב אחרת. זאת אומרת, כשאין לנו את הידע על הנושא, אני חדש, ואז זה הולך לשני ההיבטים. גם אולי אני לא שולט מספיק מבחינת המקצועיות, אבל אני גם לא מספיק שולט מבחינת הפוליטיקה הארגונית והיחסי כוחות. אז גם פה אני רוצה לי, מה שנקרא, להתנחמד ולהיות אחד מהחבר'ה, אז אני לא בהתחלה אגיד דברים שאולי הם לא נראים לי. אוקיי, אז פה זה משהו שארגון צריך לקחת לתשומת ליבו, כי אם אני עושה עכשיו איזשהו שילוב בין זוטרים למנהלים, צריך שהמנהלים לא יביעו את דעתם ראשונים. אוקיי, תחשבו על הסיטואציה שעושים ישיבת צוות, והמנהל מרכז את כל העובדים ואומר להם, אוקיי, אני רוצה לשנות את שיטת המחירות שלנו, לעבור מצורה אחת לצורה אחרת. זו דעתי, מה דעתכם? נכון, זה בדיוק זה. הרעיון הוא לראות איך אני נמנע מלהביע את הדעה שלי. נכון? אתם חוזרים לתקופת הצופים עכשיו? זה לא מה שחוזרים. לא, אני רוצה לחשוב על זה. נכון, נכון. זה באמת נכון. נכון, אז זאת הכוונה, אבל זה לא סתם. יש מחשבה מאחורי הדברים האלה. כי ברגע שיש לי מישהו ש... הוא מסטטוס יוקרתי, ממעמד, מישהו שאני מחשיבה אותו כמוכשר, בעל הידע, או בן אדם שמדבר בהרבה מאוד ביטחון עצמי, אוקיי? נכון. זה מיד כובש, ואני קצת מתקשה להגיד דעה אחרת, במיוחד אם זה עוד ועוד אנשים שם, אוקיי? ככל שהקבוצה באמת יותר מלוכדת, יש שם... נחשבת קבוצה של מומחים, אוקיי? ממש כמו שמיקי אמר, שאני עכשיו העובד הזוטר, וקראו לי לישיבת הנהלה, לשבת בישיבת הנהלה, כולם שם מומחים. ומי אני הזוטר? מה עכשיו אני אגיד איזה דעה אחרת, איזה דעה שמנוגדת, זה בעייתי. בוא נגיד גם יש פה את משחק של החוסר ביטחון, ושאתה מתבייש, נכון. כמו שאתה מרגיש בהם נוח, תמיד אתה רוצה לבטא את עצמך, וכאילו... אבל מה שחשוב להגיד, זה דברים שאולי יקטינו קצת את הקונפורמיות, אבל בגדול צריך לזכור שאנחנו מוצאים את עצמנו מתנהגים בקונפורמיות בהרבה מאוד מצבים. הרבה פעמים זה נוח לנו, אוקיי? זאת אומרת, לאן יוצאים השבוע? יאללה, לא אכפת לי, העיקר שנפגשים, מה אכפת לי לאיפה יוצאים? ואז זה אומר משהו, הוא אומר סרט, השלישי אומר סרט, הרביעי אומר סרט, אנחנו מוצאים את עצמנו, כולנו יצאנו לסרט, אף אחד לא רצה לצאת לסרט, כולם נרדמים בסרט. איך הגענו לשם, אוקיי? אז זה דברים שצריך לשים להם. וזה בדיוק, אבל זה מה שאני אומרת, עדיין את יכולה להיות עם ביטחון עצמי ועם מומחיות בנושא וזה, אבל איכשהו נגררים, מישהו אומר משהו, קבוצה מאוד מלוכדת, לא רוצים לשבור את הרצף, אז זה נגרר לסיטואציה הזאת, ולכן יש פה נושא שהוא מאוד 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 חשוב בהיבט של איך לשבור את הקונפורמיות, וזה הבדלים מול תמימות דעים. זאת אומרת שמסתבר שמספיק שיש לי בתוך הקבוצה בן אדם אחד שמביע דעה אחרת, כדי שזה ישבור את הרצף וישבור את הקונפורמיות. זאת אומרת, כששחזרו את הניסוי של אש, ועכשיו עוד פעם, מושיבים את כל השבעה, מספר 6 הוא זה שבודקים אותו. במה שאני תיארתי לכם, כולם אמרו קו אחר. זאת אומרת, אמרו 2, 2, 2, 2, כשזה היה 3. בסדר? מה קורה? מה נשמע? השתלטו לו למחשב. למי שלא שם לב שהוא הגיע. טוב, אז באמת, ברגע שאנשים שם אמרו דברים אחרים בתוך הקבוצה, אז הביא לקונצנזוס נמוך. זאת אומרת, מספיק שבתוך הקבוצה הזאת, לא כולם אמרו, זאת אומרת, שוב, נגיד קו, מה אמרנו? קו 3, הוא היה באורך, זאת אומרת, זה שהיה דומה.
אם כולם אמרו 2, אז אנשים נטו יותר לקונפורמיות, אבל אם אנשים אמרו 2-1, 2-1, אז פתאום היה לבן אדם שבדקו יותר נוח להגיד 3. הסיכוי שהוא יותר נמוך. כן. שוב, התנהגות קונפורמית זה זה שאני משנה את העמדה שלי, את ההתנהגות שלי, כתוצאה מלחץ קבוצתי אמיתי או מדומה. זאת אומרת, אני נדמה לי שמופעל עליי לחץ, יכול להיות שמופעל עליי הלחץ ויכול להיות שלא. אבל כתוצאה מזה אני עושה מה שמקובל. שוב, נדמה לי ששאלתי אתכם את השאלות האלה בשבוע שעבר, למה אתם פה, לא פה בשיעור עכשיו, למה באתם ללמוד עכשיו בשלב הזה של חייכם, זה מצופה, אוקיי? אתם מה שנקרא גרים בחברה הישראלית ומצופה אחרי הצבא לעשות טיול גדול, שלק להיכנס לאקדמיה, ומי שלא, ומי שמגיע בגיל 26, וואו, איזה קשיש, רק עכשיו הוא הלך ללמוד. אני בכוונה אומרת את זה פה, רציתי לראות איפה את. בסדר, אני הצעירה. אבל יש משהו ש... ואני באמת מקווה שסוף סמסטר א', שנייה, סוף סמסטר א', אתם כבר יודעים למה אתם פה ואתם לא פה כי אמרו לכם, וזה מאוד קשה להתחיל ללמוד משהו ואחרי שנה להחליף וללמוד משהו אחר. זה גם לשבור את הקונפורמיות, כי מצופה ממכם שכבר התחלתם ללמוד ללכת במסלול הזה, במסלול יוקרתי כזה, ואז אחרי שנה להגיד, שברו את הכלים, אני עובר ולומד משהו אחר אחרי שנה, זה לא פשוט. זה upgrade, זה משהו אחר, כל החשבונאים פה וכל הזה. אבל תחשבו על זה שזה באמת צעדים שאנחנו הרבה פעמים מוצאים את עצמנו בדרך חיים שלנו, עושים את זה כתוצאה מאיזושהי קונפורמיות. עכשיו, יכול להיות שאבא, אמא יושבים לי פה על הוריד ומכריחים אותי, אבל יכול להיות שאף אחד לא אומר לי כלום. אבל מצופה, כן, כבר אחי הבכור התחיל ללמוד, אחי שאחריו התחיל ללמוד, ואני מספר 3 ואני עוד מסתובב בעולם, אופה. תנינו בחיים, זה פריירים. יש משהו כזה, ובלי שאומרים לך. זה כמו הלחץ חתונה. מה לחלוטין? ככה קטן התחתן לפני אח הגדול, ואני כזה. וואי, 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 הוא התחתן. כן, איך הוא התחתן, ואיך זה לא. עכשיו, או שאם אומרים את זה, זה דבר אחד, זה קונפורמיות נאמרת, אבל יכול להיות שלא. נכון, נכון. במיוחד במפגשים משפחתיים, באירועים, שיש עכשיו איזה, זה. כן. מה נראה לכם? האם הארגון, המטרה שלו, להגיע למצב שיש קונפורמיות של העובדים? זאת אומרת, מבחינת הביצוע של העובדים, האם הביצוע יותר טוב כשיש קונפורמיות בארגון, או שאין קונפורמיות? שאין קונפורמיות. שאין קונפורמיות בכלל, זאת אומרת, מה הקשר בין קונפורמיות? אפשר לקחת את קונפורמיות לצד חיובי, כן. מה טוב בזה? שיש לי גורם שאני רוצה, מה שהוא ישפיע, וזה מה שמשפיע. מעולה, מעולה. זאת אומרת, אל תשכחו שקונפורמיות, יש לה גם צדדים חיוביים. היא לא דבר שלילי. בחברה זה מאוד טוב. שאנשים מתנהגים בקונפורמיות, כי אני יכולה ככה לפחות לשלוט מבחינה ניהולית על מה שקורה בארגון. ובאמת אנחנו רואים שאם אנחנו מחלקים את הגרף של קונפורמיות מול ביצועים, אז התפקוד, הביצוע הכי גבוה, כשהקונפורמיות בינונית. זאת אומרת, כשהקונפורמיות היא מאוד מאוד נמוכה, אז כל אחד עושה מה שהוא רוצה, הארגון לא מצליח לשלוט על העובדים, העבודה לא ברורה, הביצועים נמוכים. כשהקונפורמיות מאוד מאוד גבוהה בקצה הזה, אז אנשים נורא צייתנים לארגון, ועושים מה שאמרו להם ומה שצריך. אין הגדלת ראש, אין חשיבה מחוץ לקופסה, אין יצירתיות, אין כלום. הביצועים שוב יורדים. רק במקום שבו מצד אחד יש קונפורמיות ברמה כזאת שברור מה עושים ומה הנהלים, אבל כשאנשים פתאום שוברים את המסגרת ועושים דברים מחוץ לקופסה, לא מיד סולקים אותם באבנים ומעיפים אותם מהארגון, אלא אומרים, אוקיי, בסדר, יש מקום להיות לא קונפורמיים, אז אנחנו רואים שהביצוע גבוה. זאת אומרת, המטרה של ארגון זה לא להגיע למצב של חוסר קונפורמיות, וזה לא מצב של להגיע לקונפורמיות גבוהה. הקונפורמיות צריכה להיות בינונית, צריכה להיות באמצע, אז מבחינת הביצועים אנחנו נראה שהארגונים מתפקדים ברמה הכי טובה. לא תלוי בארגון אבל. מה זאת אומרת? תקחי חברת סטארט-אפ, היא צריכה שאנשים יהיו עם ראש פתוח.
השני במקום ממשלתי, צריך שיהיה בו דברים שעובדים לפי החוקים, וזהו. ועכשיו תענה לי, סגי, איך זה משפיע על הביצועים של אותו משרד ממשלתי שהקונפורמיות היא גבוהה? רוב ה... כן, יכול מאוד להיות שהתפקוד שלהם לא יהיה משהו, כי הם לא אוהבים ללכת לעבוד נכון. ככה. אוקיי, אז זאת הנקודה. זאת אומרת, זה נכון, אתה צודק לחלוטין שמבחינת החלוקה יש ארגונים שבהם אתה יוצר, יותר צריך לעודד את האנשים להיות יצירתיים, ואז הקונפורמיות היא בעייתית. ויש ארגונים שבהם זה שיש קונפורמיות גבוהה והביצועים ירודים כתוצאה מזה, זה לא מפריע לארגון, אוקיי? כי אם אני מתנהל בסביבה שאין לי תחרות ויציבה וכולם עושים, זאת אומרת, אם אני אתן שירות פחות טוב ללקוח, אין לו לאן לקום וללכת, אוקיי? ואז בסדר לי שתהיה קונפורמיות גבוהה. אבל עדיין הביצועים הם לא משהו, זה עדיין הולך על אותו גרף. הבנת? מה שאתה צודק, שבאמת בהיבטים האלה, יש ארגונים שיותר חשוב להם לעודד את הקונפורמיות, ויש ארגונים שפחות חשוב להם לעודד את הקונפורמיות. בוודאי ובוודאי, אני עושה את זה עכשיו ארגונים, אבל בתוך ארגונים, בתוך מחלקות של מחקר ופיתוח, של חדשנות, שם אתה צריך את החשיבה מחוץ לקופסה. אז עשיתי משהו מאוד מאוד גורף, בוודאי שעושים העמקה, זה משתנה. בסדר? אז כמובן שיש לכם את זה פה, גם רשמתי לכם את זה פה. אז איך ארגון בעצם יכול להקטין קונפורמיות, אוקיי? כי אם אנחנו בעצם מבינים שקונפורמיות גבוהה היא לא טובה, ואני רוצה להקטין את הקונפורמיות, אז יש כמה דברים שארגון יכול לעשות, אם הוא רוצה להקטין אצלו בארגון את הקונפורמיות. קודם כל, עצם זה שזה משהו שמדברים עליו. אוקיי, זה שעכשיו אתם התחלתם להיזכר בכל מיני מסגרות שלכם מפעם, של איך התנהגו, אוקיי, במקומות עבודה, בצבא, בתנועות נוער, לא סתם עושים את זה, כי עצם זה שאתה מכיר בתופעה, שברגע שאתה שם אנשים בקבוצה, אוקיי, בעצם זה ששמו אתכם פה ביום הראשון ללימודים שלכם, באותה כיתה, ביחד, אתם בלי ששמתם לב, כבר התנהגתם בהתנהגות קונפורמית, אוקיי? כי אתם אסופה של אנשים שהגיעו לכאן, לאקדמיה, ולא יודעים כל כך מה ומי ואיך, אז ראיתם איך מתנהגים והתנהגתם ככה, אוקיי? לא עד הסוף הבנתם איך צריך להיות. ברגע שאני מבינה שקבוצה מיד מביאה להתנהגות קונפורמית, אני יכולה לשלוט על זה ואני צריכה להעלות את זה לתודעה, איך אני מקטינה את זה אם אני רוצה להקטין את זה. כן. כן. ברגע שאתה, נגיד אני בתור מנהלת, מעלה לשיח דברים שהצוות חושב שהם לא טובים. כן. גם לשבור קונפורמיות? מה זאת אומרת? לא הבנתי. יש ישיבת צוות? ישיבת צוות, אני מעבירה להם דברים שאני רוצה להגיד, ואז בסוף אני נותנת להם זמן לדבר. נכון. מה אתם חושבים? שאתם רוצים לשנות? מה לא טוב? מה כן טוב? זה לשבור קונפורמיות? ואז, אוקיי, מעולה, עד עכשיו הכל בסדר, זאת אומרת, הייתה ישיבת צוות, ואז עכשיו את עושה שלב של דיון חופשי, שכל אחד יכול להביע את דעתו, להגיד מה הוא חושב. מקשיבה, רושמת. עכשיו נשאלת השאלה, האם הקרקע פוריה לדבר, והאם אנשים מרגישים מפוחדים להגיד משהו, או לא, ועד כמה את, מה את עושה עם הדברים האלה? זאת אומרת, האם בן אדם אומר משהו ואת מיד אומרת לו לא, וזה לא זה, זה, אז כבר השני והשלישי לא יגידו. אבל אם יש שיח פתוח שרושמים את הדברים, וגם אז, מה את עושה עם זה אחרי זה? בישיבה, שבוע אחרי זה, מתייחסת לזה? מגיבה לזה? עכשיו, מה זה מגיבה לזה? מגיבה לזה, זה לא אומר שאת בהכרח כל מה שאומרים את עושה. אלא את מתייחסת, כי יכול להיות שחלק מהטענות הם בדיוק, הם לא רלוונטיות, אבל את מתייחסת אליהם, אז זה משהו ש... זה דבר שיעודד את השיח, יעודד את האמירה. לטוב או לרע? שוב, השאלה מה את רוצה להשיג. כי אני רגע רוצה להגיד, לפעמים, אפרופו אימון והכרת התופעה, הרבה מאוד ארגונים קצת ממה שסגי אמר, אני בכוונה יוצרת את ההתנהגות הקונפורמית. כאילו אני עושה למראית עין, כמו שאמרתי לכם קודם, מה דעתכם זו דעתי, ואני יודעת שעכשיו כולם יגידו את הדעה שלי, אבל אחר כך אני יכולה להגיד, ההצעה התקבלה ברוב קולות, שזה, הפעלתי פה מניפולציה, שוב, זה לא משהו מומלץ, אבל זה משהו שקורה, ותלוי לאן רוצים להגיע. סמיר,
כן. רק לחדש, גם אמרת שחלק בקונפורמיות, זה שנגיד היא בתור מנהלת, היא יוצרת הקונפורמיות, אלא אם כן היא בוחרת למי לתת את זכות הדיבור דבר ראשון, אם היא נותנת לה, כי יש חלוקה של ותיק, עובד ותיק יותר, שהוא כמובן שיש לו יותר ביטחון, ועובד שהוא זוטר יותר, שיש לו פחות ביטחון בזה, ואם היא תיתן דבר ראשון לעובד זוטר, אז ייצור סוג של קונפורמיות, אבל אם היא תיתן לבן אדם שהוא ותיק, אז יהיה פחות קונפורמיות, זה מה שאת אמרת, נכון? אוקיי, זאת אומרת, ששוב, צריך להתייחס לכל המאפיינים שמשפיעים על הקונפורמיות, וזה שניתן למישהו חדש לדבר ראשון, זה לא בהכרח שיהיה לו את הביטחון להגיד משהו, אבל מה שחשוב להגיד, וזה הנקודה הזאת, אתם מכירים את המונח פרקליט השטן? אוקיי, אז זה למעשה משהו שהוא מאוד ידוע בקבוצות, שיש איזשהו דיון, ועכשיו אני באמת חשוב לי לאפשר ריבוי דעות, וכמה שיותר להקטין את התופעה של קונפורמיות, ואמרתי לכם קודם שבניסוי של אש גילו שמספיק שאחד אמר משהו ששבר את את עיקרון הרוב, שאנשים אמרו, אוקיי, יש פה שיח ואפשר להגיד דעות נוספות. אז כדי שבהצבעה לא כולם יגידו אותו דבר ותהיה התנהגות קונפורמית, אז הרבה פעמים מקובל בארגונים למנות, לפני תחילת הישיבה, מישהו אחד שהוא היום בתפקיד פרקליט השטן. ומה זה אומר פרקליט השטן? שברגע שיגיע שלב הדיונים על ההצעה שאנחנו באים להציע, יבוא מישהו ש... זה התפקיד שלו. אף אחד לא יכול להאשים אותו בפרובוקציות או באיזשהו מהלכים פוליטיים או זה, שמה שלא יגידו, הוא חייב להגיד את הדעה של הנגד. זאת אומרת, הוא צריך לחשוב על הדעה ההפוכה בתוך השיח הזה. וברגע שיש מישהו כזה, אוקיי, שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה מאפשר את, את השיח הזה ואת שבירת הקונפורמיות. אוקיי, זאת אומרת, אני, אפרופו כל המאפיינים של קונפורמיות, וזה, אני מחזירה אתכם לפרוץ מלחמת יום כיפור, רגע היסטוריה. כל מי שמכיר את הסיפור ואיך זה פרץ ואיך הכל, זה בא מתוך שאננות, ביטחון עצמי, אוקיי? המקצועיות שלנו, ההבנה שאנחנו, תפיסה שלנו שאנחנו שולטים במזרח התיכון. ולמרות, כיפור, כיפור, ולמרות שהגיעו ידיעות, על זה שצבא המצרים מתארגן על הגבול, אנשים ניפו את זה, לא התייחסו לזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש case study שלמדו מאז והיום כמוך בתוך השיח הזה. וברגע שיש מישהו כזה, אוקיי? שבאופן יזום וזה אומר את זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר את הזה ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני, אפרופו כל המאפיינים, אני מחזירה אתכם למילים של קונפורמיות, וזה באמת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמת היסטוריה. כל מי שמכיר את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ ואיך הכל, זה בא, זה מאפשר תוך שאננות, ביטחון עצמי, אוקיי? המקצועיות שלנו, ההבנה שאנחנו, תפיסה שלנו במזרח התיכון, שאנחנו שולטים בכל, ולמרות שהגיעו, כיפור, כיפור, הגיעו ידיעות על זה. זאת אומרת, הוא צריך שצבא המצרים, אנשים, ארגן על הגבול, התייחסו לזה, אוקיי? ניפו את זה, לא התייחסו. זאת אומרת, זה ממש case study שלמדו מאז והיום כמוך בתוך השיח הזה. וברגע שיש מישהו כזה, מישהו שזה אומר את זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר כזה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני, אפרופו כל המאפיינים, אני מחזירה אתכם, אוקיי? שבאופן יזום, וזה באמת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמים של קונפורמיות, וזה, את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ ואיך הכל, זה בא, זה מאפשר תוך שאננות, ביטחון עצמי, אוקיי? המקצועיות שלנו, ההבטוריה. כל מי שמכיר במזרח התיכון, שאנחנו שולטים בכל. ולמרות שהגיעו, כיפור, כיפור, הגיעו ידיעות על זה. זאת אומרת, הוא צריך שצבא המצרים, אנשים, ארגן על הגבול. ניפו את זה, לא התייחסו לזה, אוקיי? case study שלמדו מאז והיום כמוך בתוך השיח הזה. וברגע שיש מישהו כזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש מישהו שזה אומר את זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר את הזה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני מחזירה אתכם, אפרופו כל המאפיינים, אוקיי? שבאופן יזום, וזה באמת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמת, את השיח של קונפורמיות, וזה תפיסה שלנו, זה מאפשר, ואיך הכל, זה בא מעצמי,
אוקיי? המקצועיות שלנו, אהבה תוך שעננות, ביטחון במזרח התיאוריה. כל מי שמכירנו שאנחנו שולטים בכל. ולמרות שהיא הגירה את הסיפור ואיך זה פרץ, יהיו ידיעות על זה. זאת אומרת, הוא צריך כיפור, כיפור. אנשים ארגן על הגבול. ניפו את זה, לא שצבא המצרים איתה. קייס סטאדי שיחסו לזה. אוקיי? שלמדו מאז והיום כמוך בתוך השיח הזה. וברגע שיש מישהו כזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש מישהו שזה אומר את זה. זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר את הזה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני מחזירה אתכם, אפרופו כל המאפיינים, אוקיי? שבאופן יזום, וזה באמת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמים של קונפורמיות, וזה את השיח הנה שאנחנו, תפיסה שלה, זה מאפשר ואיך הכל. זה בא מפה היום בתפקיד פרקליט המקצועיות שלנו, אהבה עצמי, אוקיי? מה בא במזרח התיאוריה? כל מי שמכירון. ולמרות שאנחנו שולטים בהירת הסיפור ואיך זה פרץ, יהיו ידיעות. ולמרות שהיא הגיעה, זאת אומרת, הוא צריך כיפור, כיפור, על זה. אנשים ארגן על הגבול. ניפו את זה, לא שצבא המצרים איתה. קייס סטאדי שלמדו מאז והיום, כמובן, יחסו לזה, אוקיי? בתוך השיח מישהו כזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש מישהו שזה, כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני מחזירה אתכם, אפרופו כל המאפיינים, אוקיי? שבאופן יזום, וזה פרוץ מלחמת יום כיפור, רגע, את השיח הנה שאנחנו, תפיסה של קונפורמיות, וזה מאפשר, ואיך הכל. זה בא מפה היום בתפקיד פרקליט עצמי, אוקיי? המקצועיות שלנו, אהבה, מה בא במזרח התיכון, ולמרות תיאוריה. כל מי שמכירנו שאנחנו שולטים בהיו ידיעות, את הסיפור ואיך זה פרץ, ולמרות שהיא הגיעה, זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש כיפור, כיפור, על זה, אנשים ארגן על הגבול, ניפו את זה, לא שצבא המצרים איתה, שלמדו מאז והיום, כמובן, יחסו לזה, אוקיי? בתוך השיח מישהו כזה, קייס סטאדי, זאת אומרת, זה ממש מישהו שזה, כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני מחזירה אתכם, אפרופו כל המאפיינים, אוקיי? שבאופן יזום, וזה פרוץ מלחמת יום כיפור, רגע, הסתנה שאנחנו, תפיסה שלה, זה מאפשר תפיסים של קונפורמיות, וזה, ואיך הכל. זה בא מעצמי, אוקיי? הוא היום בתפקיד פרקליט המקצועיות שלנו, אהבה, מה בא במזרח התיכון, ולמרות את השיח שלנו שאנחנו שולטים בה, יהיו ידיעות, את הסיפור ואיך זה פרץ, ולמרות שהיא הגיעה, זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש כיפור, כיפור, על זה, ארגן על הגבול, אנשים ניפו את זה, לא שצבא המצרים איתה, שלמדו מאז והיום, כמובן, יחסו לזה, אוקיי? בתוך השיח מישהו כזה. קייס סטאדי, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש תיאוריה. כל מי שמכיר, כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני מחזירה אתכם, אוקיי? שבאופן יזום, וזה, אפרופו כל המאפיינים, פרוץ מלחמת יום כיפור, רגע, מישהו שזה מאפשר, תנה שאנחנו, תפיסה שלה, ואיך הכל. זה בא מעצמי, אוקיי? עדים של קונפורמיות, וזה היום בתפקיד פרקליט המקצועיות שלנו, אהבה, מה בא במזרח התיכון. ולמרות שאנחנו שולטים את השיח, יהיו ידיעות. ולמרות שהיא הגיעה, זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש כיפור, כיפור, על זה, ארגן על הגבול, תראה את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא אנשים שצבא המצרים איתה, שלמדו מאז והיום כמוך, בתוך השיח מישהו כזה. קייס סטאדי שיחסו לזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, תיאוריה. כל מי שמכיר את זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני אומר את זה. זה, אוקיי? שבאופן יזום, וזה, אפרופו כל המאפיינים, אני מחזירה אתכם לפרוץ מלחמת יום כיפור, רגע, מישהו שזה מאפשר, תפיסה שלה, תוך שעננות, ביטחון עצמי, אוקיי? ואיך הכל. זה בא מפנים של קונפורמיות, וזה המקצועיות שלנו, אבל היום בתפקיד פרקליט, מה בא במזרח התיכון, שאנחנו שולטים בכל, ולמרות את השיח, יהיו ידיעות. תגידו אותו דבר ותהיה התנהל. זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש ולמרות שהיא הגיעה על זה, ארגן על הגבול, כיפור, כיפור, תראה את הסיפור ואיך זה פרץ. ניפו את זה, לא אנשים, אז
שצבא המצרים שלמדו מאז והיום כמוכה בתוך השיח אישו כזה. קייס סטאדי שיחסו לזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, תיאוריה. כל מי שמכיר את זה, ואת שבירת את הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני אומר את זה, אוקיי? שבאופן יזום, ואני מחזירה אתכם לפרוץ מלחמת יום כיפור, רגע, זה מאפשר תפיסה של תוך שאננות, ביטחון עצמי, אוקיי? ואיך הכל. זה בא מישהו ש... זה המקצועיות שלנו, האהבים של קונפורמיות, וזה במזרח התיכון שאנחנו שולטים בכל. ולמרות את השיח היו ידיעות. זאת אומרת, הוא צריך להחידו אותו דבר, ותהיה את נעת הזה. וברגע שיש על זה, נגן על הגבול, ולמרות שהגיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא אנשים, אז שצבא המצרים מתחה, בתוך השיח שלמדו מאז והיום כמו מישהו כזה. התייחסו לזה, אוקיי? קייס סטאדי, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש תיאוריה. כל מי שמכיר את זה, ואת שבירת הכל, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני... אוקיי? שבאופן יזום, את הפרוץ מלחמת, אני מחזירה אתכם למלחמת יום כיפור, רגע, זה מאפשר תפיסה של עצמי, אוקיי? ואיך הכל. זה בא מישהו ש... זה המקצועיות שלנו, האהבים של קונפורמיות, וזה במזרח התיכון שאנחנו שולטים בתוך שאננות, ביטחון, את השיח הכון, ולמרות יהיו ידיעות, תגידו אותו דבר ותהיה התנאה. זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש מגן על הגבול, ולמרות שהגיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא על זה. אז שצבא המצרים התחה, בתוך השיח שלמדו מאז והיום, אנשים, מישהו כזה. קייס סטאדי שיחסו לזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש זה, ואת שבירת הקונפורמיות. כל מי שמכיר אומר את זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר. קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני, אוקיי? שבאופן יזום, את הפרוץ מלחמת, אני מחזירה אתכם מלחמת יום כיפור, רגע, זה מאפשר תפיסה של ואיך הכל. זה בא מעצמי, אוקיי? מישהו ש... זה עם של קונפורמיות, וזה המקצועיות שלנו, ההבנה שאנחנו שולטים בתוך שאננות, ביטחון במזרח התיכון, ולמרות יהיו ידיעות, תגידו אותו דבר ותהיה התנאה. זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש מגן על הגבול, ולמרות שהגיע את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ, על זה, אז ניפו את זה, לא שצבא המצרים התחה, בתוך השיח, אנשים שלמדו מאז והיום כמו מישהו כזה, התייחסו לזה, אוקיי? קייס סטאדי, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש תיאוריה. כל מי שמכיר את זה, ואת שבירת הכל... כיפור, כיפור. זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה, אוקיי? שבאופן יזום, את הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני מחזירה אתכם למלחמת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמה שאנחנו, תפיסה שלה, זה מאפשר, ואיך הכל. זה בא מעצמי, אוקיי? אהבים של קונפורמיות, וזה המקצועיות שלנו, מישהו ש... זה תוך שאננות, ביטחון לנו שאנחנו שולטים במזרח התיכון, ולמרות יהיו ידיעות, תגידו אותו דבר ותהיה התנאה. הוא היום בתפקיד פרקליט, זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש מגן על הגבול, ולמרות שהגיע את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ, אפרופו כל המאפיינים, אז ניפו את זה, לא שצבא המצרים התחה, בתוך השיח, אנשים שלמדו מאז והיום כמו מישהו כזה, התייחסו לזה, אוקיי? קייס סטאדי על זה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש זה, ואת שבירת הקונפורמיות. כל מי שמכיר, כיפור, כיפור. זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה את ה... אוקיי? שבאופן יזום, וזה... יום כיפור, רגע, אני מחזירה אתכם לקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני... תפיסה שלה, זה מאפשר... ואיך הכל. זה בא מ... פרוץ מלחמת עצמי, אוקיי? המקצועיות שלנו, האהבים של קונפורמיות, וזה מישהו ש... זה לנו שאנחנו שולטים בתוך שאננות, ביטחון במזרח התיכון, ולמרות יהיו ידיעות, תגידו אותו דבר ותהיה התנאה. הוא היום בתפקיד פרקליט הזה, וברגע שיש מגן על הגבול, זאת אומרת, הוא צריך לח... ולמרות שהגיע את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ, אפרופו כל המאפיינים, ניפו את זה, לא... שצבא המצרים התאר... אז... בתוך השיח, אנשים, מישהו כזה, שלמדו מאז והיום, קייס סטאדי על זה, התייחסו לזה, אוקיי?
זאת אומרת, זה ממש זה, ואת שבירת הקטוריה. כל מי שמכיר, כיפור, כיפור. זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה. זה, אוקיי, שבאופן יזום, וזה, את ה... באמת יום כיפור, רגע, אני מזכיר, מחזירה אתכם לתנה שאנחנו, תפיסה של הקונפורמיות, אוקיי, זאת אומרת, אני... ואיך הכל. זה בא, זה מאפשר פרוץ מלחמה, המקצועיות שלנו, אהבה עצמי, אוקיי? מישהו ש... זה עם של קונפורמיות, וזה אנו שאנחנו שולטים בתוך שעננות. ביטחון למה במזרח התיכון, יהיו ידיעות, תגידו אותו דבר ותהיה התנהל. נכון, ולמרות הזה, וברגע שיש מגן על הגבול, זאת אומרת, הוא צריך לך, ולמרות שהגיע את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ, אפרופו כל המאפיינים, הוא היום בתפקיד פרקליט שצבא מצרים איתה. אז ניפו את זה, לא הייתי, אנשים, מישהו כזה, נכון? בתוך השיח, קייס סטאדי על זה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש זה, ואת שבירת הקונפורמיות, כיפור, כיפור. זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, אוקיי? שבאופן יזום וזה אומר את זה, זה באמת יום כיפור, רגע, את ה... אני מזכיר, מחזירה אתכם לתנה שאנחנו, תפיסה של הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני... ואיך הכל. זה בא, זה מאפשר פרוץ מלחמה, המקצועיות שלנו, אהבה עצמי, אוקיי? מישהו ש... זה היסטוריה. כל מי שמכיר תוך שעננות, ביטחון לנו שאנחנו שולטים ביהיו ידיעות. מה במזרח התיכון, תגידו אותו דבר ותהיה התנהל. נכון, ולמרות הזה, וברגע שיש מגן על הגבול, זאת אומרת, הוא צריך לך, ולמרות שהגיע את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ, אפרופו כל המאפיינים, הוא היום בתפקיד פרקליט שצבא מצרים איתה. אז ניפו את זה, לא הייתי אישו כזה. אנשים... קייס סטאדי שלך בתוך השיח על זה, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש של קונפורמיות וזה הזה, ואת שבירת הקונפורמיות, כיפור, כיפור. זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, אוקיי? שבאופן יזום וזה אומר את זה, זה באמת יום כיפור. רגע, אני מזכיר, מחזירה אתכם לתנה שאנחנו, תפיסה של הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני פרוץ מלחמה, זה מאפשר המקצועיות שלנו, אבל מישהו ש... זה עצמי, אוקיי? תוך שעננות, ביטחון לנו שאנחנו שולטים ביהיו ידיעות. מה במזרח התיכון. ולמרות, תגידו אותו דבר, ותהיה התנהגן על הגבול. זאת אומרת, הוא צריך לחזה, וברגע שיש את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ, אפרופו כל המאפיינים, שצבא מצרים איתה, אז מישהו כזה. ניפו את זה, לא הייתי. אנשים, קייס סטאדי, הוא היום בתפקיד פרקליט שלך, בתוך השיח, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש על זה, ואת שבירת הקונפורמיות, כיפור, כיפור, עם של קונפורמיות, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, אוקיי? שבאופן יזום וזה אומר את זה, זה אני מזכיר, מחזירה אתכם למת יום כיפור, רגע, ולמרות שהגיע, תנה שאנחנו, תפיסה של הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני פרוץ מלחמה, זה מאפשר המקצועיות שלנו, אבל מישהו שזה עצמי, אוקיי? תוך שעננות, ביטחון לנו שאנחנו שולטים ב... מה במזרח התיכון, יהיו ידיעות, נכון, ולמרות, תגידו אותו דבר ותהיה התנהל, זאת אומרת, הוא צריך להגן על הגבול, את השיח, את הסיפור ואיך זה פרץ, אפרופו כל המאפיינים, שצבא מצרים איתה כזה, וברגע שיש, אז ניפו את זה, לא הייתי אישו כזה, אנשים, קייס סטאדי, הוא היום בתפקיד פרקליט שלך, בתוך השיח, זאת אומרת, זה ממש על זה, כיפור, כיפור הזה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר אומר את זה, זה באמת יום כיפור, רגע, אני מזכיר, מחזירה אתכם, ולמרות שהגיע, תנה שאנחנו, תפיסה של הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני פרוץ מלחמה, המקצועיות שלנו, אבל מישהו שזה מאפשר תוך שעננות, ביטחון לנו שאנחנו שולטים בעצמי, אוקיי? מה במזרח התיכון, יהיו ידיעות. תגידו אותו דבר ותהיה התנהל. זאת אומרת, הוא צריך להגן על הגבול, את השיח, נכון, ולמרות, אפרופו כל המאפיינים, שצבא מצרים איתה, תראה את הסיפור ואיך זה פרץ, אז כזה, וברגע שיש, ניפו את זה, לא הייתי, אנשים, מישהו כזה. הוא היום בתפקיד פרקליט שלך, בתוך השיח, קייס סטאדי, זאת אומרת, זה ממש, כיפור, כיפור, על זה. הזה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? שבאופן יזום וזה עם של קונפורמיות וזה אומר את זה, זה באמת יום כיפור, רגע, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, אני מזכיר, מחזירה אתכם, ולמרות שהגיע, תיאוריה, כל מי שמכיר, תנה שאנחנו, תפיסה של הקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני פרוץ מלחמה, ואיך הכל, זה בא מישהו ש,
זה מאפשר תוך שאננות. ביטחון לנו שאנחנו שולטים במקצועיות שלנו, אבל במזרח התיכון עצמי, אוקיי? עדו אותו דבר ותהיה התנהלות את השיח הגן על הגבול. זאת אומרת, הוא צריך אפרופו כל המאפיינים שצבא מצרים יתכון, ולמרות, אז הזה, וברגע שיש מיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא הייתי אנשים, מישהו כזה, נוכל? בתוך השיח, הוא היום בתפקיד פרקליט, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש כיפור, כיפור על זה, אוקיי? שבאופן יזום וזה, ואת שבירת הקונים של קונפורמיות, וזה אומר את זה, זה באמת יום כיפור, רגע, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, אני מחזירה אתכם לקייס סטאדי היסטוריה. כל מי שמכיר, תפיסה של פרוץ מלחמת ואיך הכל, זה בא ממישהו שזה מאפשר תוך שאננות, ביטחון לנו שאנחנו שולטים בקונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני במזרח התיכון, המקצועיות שלנו, אהב עצמי, אוקיי? עדו אותו דבר ותהיה התנהלות. ולמרות שהגיע את השיח הגן על הגבול, את שצבא מצרים, אפרופו כל המאפיינים, נכון, ולמרות הזה, וברגע שיש מיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא הייתי אנשים, אז בתוך השיח מישהו כזה. הוא היום בתפקיד פרקליט, זאת אומרת, זה ממש כיפור, כיפור. זאת אומרת, הוא צריך לך זה ואת שבירת הקונפורמיות, שבאופן יזום וזה של קונפורמיות, וזה אומר את זה, זה באמת יום כיפור, רגע, אני מחזירה אתכם, לכל פעם יכול להיות מישהו אחר, תיאוריה. כל מי שמכיר, תפיסה של פרוץ מלחמה, מישהו שזה מאפשר, ואיך הכל. זה בא מכאנו שאנחנו שולטים בתוך שאננות, ביטחון במזרח התיכון, המקצועיות שלנו, אהב עצמי, אוקיי? עדו אותו דבר ותהיה התנהלות. ולמרות שהגיע את השיח הגן על הגבול, קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני שצבא מצרים, אפרופו כל המאפיינים, את הזה, וברגע שיש מיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא הייתי אנשים, אז מישהו כזה. הוא היום בתפקיד פרקליט, בתוך השיח, כיפור, כיפור. זאת אומרת, הוא צריך להחוקי שבאופן יזום וזה, ואת שבירת הקונים של קונפורמיות, וזה אומר את זה, זה, זאת אומרת, זה ממש באמת יום כיפור, רגע, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, אני מחזירה אתכם לתיאוריה. כל מי שמכירה שאנחנו, תפיסה של מישהו שזה מאפשר, פרוץ מלחמנו שאנחנו שולטים בצווח הכל. זה בא מכון. ולמרות במזרח התיכון, המקצועיות שלנו, אהב עצמי, אוקיי? עדו אותו דבר ותהיה התנהלות. ולמרות שהגיע את השיח הגן על הגבול, תוך שאננות, ביטחון אינפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני שצבא מצרים, אפרופו כל המאפיינים, את הזה, וברגע שיש מיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא הייתי אנשים, קייס סטאדי, אז הוא היום בתפקיד פרקליט מישהו כזה, נוכל? בתוך השיח, כיפור, כיפור. זאת אומרת, הוא צריך לך זה ואת שבירת הקונים של קונפורמיות וזה, אוקיי? שבאופן יזום וזה, זאת אומרת, זה ממש אומר את זה, זה באמת יום כיפור, רגע, אני מחזירה אתכם, לכל פעם יכול להיות מישהו אחר, תיאוריה. כל מי שמכירה שאנחנו, תפיסה של על זה, מישהו שזה מאפשר, פרוץ מלחמת ואיך הכל. זה בא מכאנו שאנחנו שולטים במזרח התיכון. ולמרות עצמי, אוקיי? עדו אותו דבר ותהיה התנהלות. את השיח, ולמרות שהגיע הגן על הגבול, קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני תוך שאננות, ביטחון, אפרופו כל המאפיינים, את הזה, וברגע שיש מיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא הייתי אנשים, קייס סטאדי, שצבא מצרים, אז מישהו כזה. הוא היום בתפקיד פרקליט, בתוך השיח, כיפור, כיפור. זאת אומרת, הוא צריך להחיים של קונפורמיות, וזה זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי? שבאופן יזום וזה אומר את זה, זה, זאת אומרת, זה ממש, אני מחזירה אתכם, לכל פעם יכול להיות מישהו אחר, תיאוריה. כל מי שמכירה שאנחנו, תפיסה של על זה, מישהו שזה מאפשר, פרוץ מלחמת ואיך הכל. זה בא מכאנו שאנחנו שולטים במזרח התיכון. ולמרות עצמי, אוקיי? היום את יום כיפור, רגע, את השיח, ולמרות שהגיע הגן על הגבול, קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני תוך שאננות, ביטחון, אפרופו כל המאפיינים, את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא את הזה, וברגע שיש קייס
case study שצבא המצרים התארגן. אז מישהו כזה. הוא היום בתפקיד פרקליט אחר, בתוך השיח, כיפור, כיפור. אנשים של קונפורמיות וזה, זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אוקיי, שבאופן יזום וזה אומר את זה, זאת אומרת, הוא צריך לאחרי, זאת אומרת, זה ממש, אני מחזירה אתכם, לכל פעם יכול להיות מישהו אחר, תיאוריה. כל מי שמכיר על זה, שאנחנו, תפיסה שלה, זה מאפשר מישהו שזה פרוץ מלחמת ואיך הכל. זה בא מכאן שאנחנו שולטים במזרח התיכון, ידעו אותו דבר, ותהיה התנהלות עצמי, אוקיי? עכשיו את יום כיפור, רגע, הסתכון. ולמרות את השיח הגן על הגבול, ולמרות שהיא קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני, אפרופו כל המאפיינים, תוך שעננות, ביטחון המקצועיות שלנו, אהבה, תראה את הסיפור ואיך זה פרץ. ניפו את זה, לא את ה-case study הזה, וברגע שיש אז מישהו כזה, שצבא המצרים התארגן, בתוך השיח, כיפור, כיפור, הוא היום בתפקיד פרקליטים של קונפורמיות, וזה אנשים הזה, ואת שבירת הקונפורמיות אומר את זה, זה אוקיי, שבאופן יזום וזה, זאת אומרת, זה ממש, אני מחזירה אתכם, זאת אומרת, הוא צריך לאחתוריה, כל מי שמכיר על זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, שאנחנו, תפיסה שלה, זה מאפשר מישהו שזה, פרוץ מלחמת ואיך הכל. זה בא מכאנו שאנחנו שולטים בידו אותו דבר, ותהיה התנהלות במזרח התיכון עצמי, אוקיי? נכון. ולמרות, באמת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול. ולמרות שהגיע את השיח, אפרופו כל המאפיינים, תוך שעננות, ביטחון אינפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני אראה את הסיפור ואיך זה פרץ. ניפו את זה, לא את המקצועיות שלנו, אבל יש case study, את ה... אז... מישהו כזה, כזה, וברגע שיש מוכה בתוך השיח, כיפור, כיפור, שצבא המצרים התארגן של קונפורמיות, וזה אנשים, הוא היום בתפקיד פרקליט הזה, ואת שבירת הקונפורמיות אומר את זה, זה אוקיי, שבאופן יזום וזה, זאת אומרת, זה ממש, אני מחזירה אתכם, זאת אומרת, הוא צריך לאחתוריה. כל מי שמכיר על זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, שאנחנו, תפיסה שלה, זה מאפשר פרוץ מלחמת, מישהו ש... זה ואיך הכל. זה בא מידו אותו דבר, ותהיה התנהלות שאנחנו שולטים במזרח התיכון עצמי, אוקיי? נכון. ולמרות, באמת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול. ולמרות שהגיע את השיח, אפרופו כל המאפיינים, תוך שעננות, ביטחון נראה את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא התנפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני, case study, המקצועיות שלנו, אבל, אז מישהו כזה. את ה... בתוך השיח, כיפור, כיפור כזה, וברגע שיש מים של קונפורמיות, וזה אנשים שצבא המצרים מתארגן לזה, ואת שבירת הכל היום בתפקיד פרקליט, אוקיי, שבאופן יזום וזה, זאת אומרת, זה ממש אומר את זה, זה אוריה. כל מי שמכיר, זאת אומרת, הוא צריך על זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, שאנחנו, תפיסה שלה, אני מחזירה אתכם לפרוץ מלחמת, זה מאפשר, ואיך הכל. זה בא מידו אותו דבר, ותהיה התנהלות. מישהו שזה מה בא במזרח התיכון. אנו שאנחנו שולטים בעצמי, אוקיי? באמת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול. נכון. ולמרות, אפרופו כל המאפיינים, את השיח, ולמרות שהגיע את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא את תוך שעננות, ביטחון אינפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני, case study, המקצועיות שלנו, אבל, אז את ה... הזה, וברגע שיש מים של קונפורמיות, וזה כיפור, כיפור, שצבא המצרים התארגן, אנשים הזה, ואת שבירת הכל היום בתפקיד פרקליט, אוקיי? זאת אומרת, זה ממש אומר את זה, זה אוריה. כל מי שמכיר, זאת אומרת, הוא צריך על זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, שאנחנו, תפיסה שלה, אני מחזירה אתכם לפרוץ מלחמת, אוקיי? שבאופן יזום וזה ואיך הכל, זה בא מידו אותו דבר, ותהיה התנהלות, מישהו שזה מאפשר, במזרח התיכון שאנחנו שולטים בעצמי, אוקיי? בתוך השיח, באמת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול. אפרופו כל המאפיינים, את השיח, נכון, ולמרות שהגיע, ניפו את זה, לא התראה את הסיפור ואיך זה פרץ, מישהו כזה. קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני, case study, תוך שעננות, ביטחון המקצועיות שלנו, אבל יהיו ידיעות. אז תייחסו לזה. אוקיי, שלמדו מאז והיום כמו כזה, וברגע שיש מים של קונפורמיות, וזה את ה... כיפור, כיפור, שצבא המצרים התארגן, אנשים
הזה, ואת שבירת הכל היום בתפקיד פרקליט הראשי. Okay? זאת אומרת, זה ממש אומר את זה, זוריה. כל מי שמכיר על זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר. זאת אומרת, הוא צריך, אני מחזירה אתכם לפרוץ מלחנה שאנחנו, תפיסה שלה, ואיך הכל. זה בא מכל, okay, שבאופן יזום, וזידו אותו דבר, ותהיה התנהל, זה מאפשר מישהו ש... שאנחנו שולטים במזרח התיכון עצמי, אוקיי? בתוך השיח ארגן על הגבול. באמת יום כיפור, רגע, אפרופו כל המאפיין, נכון, ולמרות את השיח, ולמרות שהגיר את הסיפור ואיך זה פרץ, ניפו את זה, לא התנפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני case study, מישהו כזה. המקצועיות שלנו, אהבה, תוך שעננות, ביטחון, יהיו ידיעות, תייחסו לזה, אוקיי? אז שלמדו מאז והיום קומים של קונפורמיות וזה הזה, וברגע שיש כיפור, כיפור, את ה... שצבא המצרים איתה זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אנשים הוא היום בתפקיד פרקליט, זאת אומרת, זה ממש... היסטוריה. כל מי שמכיר, כל פעם יכול להיות מישהו אחר על זה. זאת אומרת, הוא צריך פרוץ מלחמה, אני מחזירה אתכם לנה שאנחנו, תפיסה שלה, אוקיי, שבאופן יזום וזה ואיך הכל, זה בא מזה, זה מאפשר מישהו שזידו אותו דבר, ותהיה התנהל לנו שאנחנו שולטים במזרח התיכון, בתוך השיח עצמי, אוקיי? באמת יום כיפור, רגע, הסתרגן על הגבול, נכון, ולמרות את השיח, אפרופו כל המאפיינים, ולמרות שהגיר את הסיפור ואיך זה פרץ, קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני case study, ניפו את זה, לא את המקצועיות שלנו, אבל תוך שעננות, ביטחון, יהיו ידיעות, תייחסו לזה, אוקיי? אז שלמדו מאז והיום כמו מישהו כזה, עומדים של קונפורמיות וזה הזה, וברגע שיש את הכיפור, כיפור, שצבא המצרים איתה זה, ואת שבירת אנשים, הוא היום בתפקיד פרקליט, זאת אומרת, זה ממש, היסטוריה. כל מי שמכיר, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר על זה. זאת אומרת, הוא צריך, אני מחזירה אתכם לפרוץ מלחנה שאנחנו, תפיסה שלה, אוקיי, שבאופן יזום וזה ואיך הכל. זה בא מזה, זה מאפשר מישהו שזידו אותו דבר ותהיה התנהל. שאנחנו שולטים במזרח התיכון עצמי, אוקיי? בתוך השיח, באמת יום כיפור, רגע, הסתרגן על הגבול. נכון, ולמרות את השיח, אפרופו כל המאפיינים את הסיפור ואיך זה פרץ, ולמרות שהגיע case study, קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני ניפו את זה, לא את המקצועיות שלנו, אבל תוך שעננות, ביטחון, יהיו ידיעות, תייחסו לזה, אוקיי? אז מישהו כזה, אוקיי? שלמדו מאז והיום קומים של קונפורמיות וזה, את הכיפור, כיפור, שצבא המצרים איתה זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אנשים, הוא היום בתפקיד פרקליט היסטוריה. כל מי שמכיר, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר על זה. אני מחזירה אתכם לפרוץ מלחנה שאנחנו, תפיסה שלה ואיך הכל. זה בא מכל, אוקיי, שבאופן יזום וזה מישהו שזידו אותו דבר ותהיה התנהל לנו שאנחנו שולטים במזרח התיכון, בתוך השיח עצמי. אוקיי? באמת יום כיפור, רגע, הסתרגן על הגבול, נכון, ולמרות את השיח, אפרופו כל המאפיינים, ולמרות שהגיע case study, קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני ניפו את זה, לא תוך שעננות, ביטחון, יהיו ידיעות, תייחסו לזה, אוקיי? אז שלמדו מאז והיום כמו מישהו כזה, עומדים של קונפורמיות וזה, את הכיפור, כיפור, שצבא המצרים איתה זה, ואת שבירת הקונפורמיות, אנשים, הוא היום בתפקיד פרקליט היסטוריה. כל מי שמכיר, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר על זה. אני מחזירה אתכם למקצועיות שלנו, אבל פרוץ מלחמה ואיך הכל. זה בא מכל, אוקיי, שבאופן יזום וזה מישהו שזידו אותו דבר ותהיה התנהל. שאנחנו, תפיסה שלה במזרח התיכון, שאנחנו שולטים בתוכה, בתוך השיח עצמי. אוקיי? באמת יום כיפור, רגע, הסתרגן על הגבול, נכון, ולמרות את השיח, אפרופו כל המאפיינים את הסיפור ואיך זה פרץ, יש case study, קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני ניפו את זה, לא את... ולמרות שהגיעו ידיעות,
תוך שאננות. ביטחון התייחסו לזה, אוקיי? שלמדו מאז והיום, אז מישהו כזה. את הכיפור, כיפור, עם של קונפורמיות וזה, הזה, ואת שבירת האנשים, הוא היום בתפקיד פרקליט שצבא מצרים מתארגן, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, תיאוריה. כל מי שמכיר, אני מחזירה אתכם למקצועיות שלנו, אבל על זה, ואיך הכל, זה בא מכאי שבאופן יזום, וזה מישהו ש... תפיסה שלהם במזרח התיכנו שאנחנו שולטים בך בתוך השיח ידעו אותו דבר ותהיה התנהלת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול, נכון, ולמרות את השיח, אפרופו כל המאפייניר את הסיפור ואיך זה פרץ, יש case study קונפורמיות, אוקיי, זאת אומרת, אני ניפו את זה, לא את עצמי, אוקיי, היו ידיעות תוך שאננות, ביטחון שלמדו מאז והיום, אז תייחסו לזה, אוקיי, מישהו כזה. כיפור, כיפור, את הדברים של קונפורמיות וזה הזה, ואת שבירת האנשים, הוא היום בתפקיד פרקליט, ולמרות שהגיע... שצבא מצרים מתארגן, כל מי שמכיר, אני מחזירה אתכם למקצועיות שלנו, אבל על זה, ואיך הכל, זה בא מכאי שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, מישהו ש... תפיסה שלהם במזרח התיכנו שאנחנו שולטים בך בתוך השיח ידעו אותו דבר ותהיה התנהלת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמת גן על הגבול, את השיח האחרון, ולמרות תראה את הסיפור ואיך זה פרץ, יש case study קונפורמיות, אוקיי, זאת אומרת, אני ניפו את זה, לא את עצמי, אוקיי, היו ידיעות, אפרופו כל המאפיינים, תוך שאננות, ביטחון, אז שלמדו מאז והיום מישהו כזה, כיפור, כיפור, את הדברים של קונפורמיות וזה הזה, ואת שבירת הכל היום בתפקיד פרקליט, ולמרות שהגיע... שצבא מצרים מתארגן, כל מי שמכיר, אני מחזירה אתכם למקצועיות שלנו, אבל על זה, ואיך הכל, זה בא מכאי שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, מישהו ש... במזרח התיכנה שאנחנו, תפיסה שלך בתוך השיחנו שאנחנו שולטים באמת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמת ידעו אותו דבר ותהיה את השיח האחרון, ולמרות גן על הגבול, תראה את הסיפור ואיך זה פרץ, יש case study קונפורמיות, אוקיי, זאת אומרת, אני ניפו את זה, לא את עצמי, אוקיי, היו ידיעות, אפרופו כל המאפיינים, תוך שאננות, ביטחון, אז שלמדו מאז והיום מישהו כזה, כיפור, כיפור, את הדברים של קונפורמיות וזה הזה, ואת שבירת האנשים, ולמרות שהגיעו היום בתפקיד פרקליט שצבא מצרים מתארגן, כל מי שמכיר, המקצועיות שלנו, אבל על זה, ואיך הכל, זה בא מכאי שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, מישהו ש... זה, אני מחזירה אתכם במזרח התיכנה שאנחנו, תפיסה שלנו בתוך השיחנו שאנחנו שולטים באמת יום כיפור, רגע, פרוץ מלחמת, את השיח ידעו אותו דבר ותהיה התנהגן על הגבול, תראה את הסיפור ואיך זה פרץ, קונפורמיות, אוקיי, זאת אומרת, אני case study עצמי, אוקיי, ניפו את זה, לא התהיו ידיעות, אפרופו כל המאפיינים, תוך שאננות, ביטחון, אז שלמדו מאז והיום מישהו כזה, כיפור, כיפור, את הדברים של קונפורמיות וזה, אנשים, ולמרות שהגיע זה, ואת שבירת הקונפורמיות, הוא היום בתפקיד פרקליט שצבא מצרים מתארגן, המקצועיות שלנו, האבטוריה, כל מי שמכיר, ואיך הכל, זה בא מכאי שבאופן יזום, ועל זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, מישהו ש... זה, אני מחזירה אתכם במזרח התיכנה שאנחנו, תפיסה שלנו שאנחנו שולטים בך בתוך השיח, פרוץ מלחמת, את השיח באמת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול, תראה את הסיפור ואיך זה פרץ, תדעו אותו דבר ותהיה התנהלת קונפורמיות, אוקיי, זאת אומרת, אני נכון, ולמרות עצמי, אוקיי, ניפו את זה, לא הייתי, אפרופו כל המאפיינים, תוך שאננות, ביטחון, היו ידיעות, מישהו כזה, שלמדו מאז והיום, כיפור, כיפור, את הדברים של קונפורמיות וזה, אנשים,
ולמרות שהגיע... אז... הזה, ואת שבירת הקונפורמיות, הוא היום בתפקיד פרקליט שצבא המצרים מתארגן המקצועיות שלנו, האבטוריה. כל מי שמכיר ואיך הכל. זה בא מכי שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, מישהו שזה על זה. מה בא במזרח התיכון? אני מחזירה אתכם לנה שאנחנו, תפיסה שלנו שאנחנו שולטים בתוכה, בתוך השיח, פרוץ מלחמת, את השיח באמת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול. את הסיפור ואיך זה פרץ, case study של קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני נכון, ולמרות עצמי, אוקיי? עדו אותו דבר ותהיה התנהל. ניפו את זה, לא הייתי... אפרופו כל המאפיינים, תוך שעננות, ביטחון היו ידיעות, מישהו כזה, שלמדו מאז והיום, התייחסו לזה, אוקיי? את האנשים של קונפורמיות, וזה אנשים, ולמרות שהגיעו, אז... הזה, ואת שבירת הקורא היום בתפקיד פרקליט שצבא המצרים מתארגן המקצועיות שלנו, האבטוריה. כל מי שמכיר ואיך הכל. זה בא מכי שבאופן יזום וזה מישהו שזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר על זה. מה בא במזרח התיכון? אני מחזירה אתכם לנה שאנחנו, תפיסה שלנו כיפור, כיפור, אה? בתוך השיח, פרוץ מלחמת, את השיח באמת יום כיפור, רגע, הסתגן על הגבול. את הסיפור ואיך זה פרץ, case study של קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני נכון, ולמרות עצמי, אוקיי? אנו שאנחנו שולטים ב... ניפו את זה, לא יתידו אותו דבר, ותהיה התנהל. אפרופו כל המאפיינים, יהיו ידיעות, תוך שעננות, ביטחון מישהו כזה. התייחסו לזה, אוקיי? שלמדו מאז והיום קוראים של קונפורמיות, וזה את האנשים, אז... ולמרות שהגיעו... הזה, ואת שבירת הקונפורמיות שצבא המצרים מתארגן היום בתפקיד פרקליט המקצועיות שלנו, האבטוריה. כל מי שמכיר ואיך הכל. זה בא מכי שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר על זה. מה בא במזרח התיכון? אני מחזירה אתכם למישהו שזה... כיפור, כיפור. שאנחנו, תפיסה של פרוץ מלחמת, את השיח הזה, בתוך השיח הגן על הגבול. את הסיפור ואיך זה פרץ, case study של קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני נכון, ולמרות עצמי, אוקיי? אנו שאנחנו שולטים בידו אותו דבר, ותהיה התנהל. אפרופו כל המאפיינים, יהיו ידיעות, תוך שעננות, ביטחון מישהו כזה. התייחסו לזה, אוקיי? שלמדו מאז והיום קוראים של קונפורמיות, וזה את ה... ניפו את זה, לא הייתי... אנשים, ולמרות שהגיעו... אז... הזה, ואת שבירת הקונפורמיות הוא היום בתפקיד פרקליט המקצועיות שלנו, האבטוריה, שצבא המצרים מתארגן, כל מי שמכיר ואיך הכל. זה בא מכיר, אוקיי? שבאופן יזום, וזה כל פעם יכול להיות מישהו אחר על זה. מה בא במזרח התיכון? אני מחזירה אתכם למישהו שזה... כיפור, כיפור. שאנחנו, תפיסה של פרוץ מלחמת, את השיח הזה, בתוך השיח הגן על הגבול. את הסיפור ואיך זה פרץ, case study של קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני עצמי, אוקיי? נכון, ולמרות באמת יום כיפור, רגע, אפרופו כל המאפיינים, ידעו אותו דבר, ותהיה התנהל, תוך שעננות, ביטחון היו ידיעות, מישהו כזה, התייחסו לזה, אוקיי? שלמדו מאז והיום קוראים של קונפורמיות, וזה, ניפו את זה, לא הייתי, את האנשים, אז... ולמרות שהגיע הזה, ואת שבירת הקונפורמיות, שאנחנו שולטים בו היום בתפקיד פרקליט המקצועיות שלנו, האבטוריה, שצבא המצרים מתארגן, כל מי שמכיר ואיך הכל. זה בא מכי שבאופן יזום, וזה על זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר, מה בא במזרח התיכון, מישהו שזה, אני מחזירה אתכם לכיפור, כיפור, שאנחנו, תפיסה של פרוץ מלחמת, את השיח הזה, את הסיפור ואיך זה פרץ, הגן על הגבול. קונפורמיות, אוקיי? זאת אומרת, אני עצמי, אוקיי? נכון, ולמרות באמת יום כיפור, רגע, אפרופו כל המאפיינים, case study של תוך שעננות, ביטחון היו ידיעות, מישהו כזה, תדעו אותו דבר, ותהיה התנהל, שלמדו מאז והיום, התייחסו לזה, אוקיי? של קונפורמיות, וזה, את ה... ניפו את זה, לא הייתי... אז...
ולמרות שהגיעה זה, ואת שבירת הקונפורמיות, שאנחנו שולטים בו היום בתפקיד פרקליט שצבא המצרים, המקצועיות שלנו, האבטוריה, כל מי שמכיר ואיך הכל, זה בא מכי שבאופן יזום וזה... על זה, זה כל פעם יכול להיות מישהו אחר. המדיה.